חג אביב. כתבה ריקי זקן. שמש לי אחת זוהרת, שמש יחידה ונהדרת. שמש מחייכת וענן צוחק נסחף, לבן שמח, אף אף אף, בלי טיפונת, על האף. ציפורים שרות הידד, מבשרות בואו של חג. שמש לי אחת רוקדת, דרישת שלום מוסרת לכל ילדה וילד. פרפרים על ראש כל פרח מבשרים החג שמח. שמש בא, בא שמש, היום נשטף צהוב. וטוב לי, מה טוב, טוב. חרדונים בפסגה. כתבה ריקי זקן. חרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים מגזע אל גזע, עוברים לתת בהם רק מבט זריז, הם מרשים. ממהרים אל ענפים גבוהים, מה רואים מן הפסגה? הם לא מגלים. בפסגה הם אדונים, החרדונים. מהפסגה הם המתבוננים. הם יכולים לנוח שם עד שיהיה להם חם. אולי בפסגה המרשרשת מחכה חרדון מזוקן, והוא מספר סיפור ישן שרק הוא יודע לספר לחרדוני הפסגה. הסיפור גורם לחרדונים להתעורר ולרוץ מהר יותר מגזע אל גזע, והחרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים, ממהרים החרדונים. חג מקושט בפרחים. כתבה ריקי זקן. בחג אביב אצא לי מקושט וחגיגי, אל הגן קורא לי חברי. הגן מקושט בפרחים צהובים, והגן מקושט בפרחים לבנים. נטפס על הגבעה
מלמעלה נשקיף, אל הגן, קורא לי, חברי. ובגן כולם יצאו להתרוצץ, חיפושית ופרפר, וקרפד מקפץ. הגן מקושט בפרחים כחולים, הגן מקושט בפרחים סגולים. והגן מקושט בפרחים. פרחים שמחים, כתבה ריקי זקן. כשהפרחים שמחים, גם אני שמח. ואם חלפתי ליד פרח עצוב, אנסה שהעצב ילך ולא ישוב. ואם החלוף ליד פרח בודד, אנסה להיות חבר מעודד. ואם אפגוש בדרך פרח מבולבל אשר איבד את ערכו, אבקש שיסכים שאלך יחד איתו. נוכל להיות החברים הכי טובים, בדרך נחליט. פרפר שלי, כתבה ריקי זקן. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. היי פרפר, פרפר כתום, מתחבא אחרי וילון. בוא וצא, פרפר קטן, נטייל יחדיו בגן. הו פרפר, פרפר יפה, אנא ממני תתחבא. היי פרפר, אני חבר, בוא ויחד נטייל. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים.